פחות או יותר. Happy birthday לימור! מזל טוב לימור. וואו, שיהיה לך ממש כיף ומצחיק וטוב ושמח. אנחנו פשוט מנסים להקליט את הסרטון הזה כבר המון זמן. אבל הנה, עכשיו זה לרוחב, וזה יוצא בדיבור נורמלי. אז אנחנו אוהבים אותך, ובאמת מאחלים לך את כל הטוב, ושכל מה שתרצי להגשים, תצליחי להגשים. שזה הכי טוב שיצא לנו, באמת. כן, ומקווים רק טוב. נכון. ובריאות, ואושר, ואוהבים אתכם המון. ותהנו בתאילנד. אני לא יודע אם היא יודעת. זאת הפתעה. לא יודע. לא יודע. שלחי לו, מקסימום זה הפתעה, אז היא תדע, אוקיי, מקסימום. אז אם לא הרסית הפתעה... יואו, אני מה זה מקווה. כי אז אני לא מקליט עוד אחד. מזל טוב! מזל טוב, אוהבים אותך, לא, לימור. אנחנו אוהבים אותך. ותהני, מלא. ברוכה הבאה למועדון ה-40. זה נחמד פה. כן. נחמד פה. אנחנו פה לברך אותך וללוות אותך. בתהליך. אבל... we love you. יאללה, have fun. ביי. ביי.